No.
Maul. Ich hoffe, es auch will. Miki Turi, CrossFit Savoy. קטגוריה פרו, מקצה, איבנט, B1, פלוס B1. נתחיל מקופסה. קופסת עץ של סאס ספורט. 90 סנטיר. אוקיי. מוט לטרסטרים ואוברד ספורט, מוט אל אייקו, 20 קילו גברים, פלטה דביר. עשרה קילו, אותו דבר צד שני. איפה זה? ביר, 10 קילו. מוט לג'רק, מוט אל אייקו, 20 קילו גברים, על המוט, כולל המוט, 100 קילו. פה יש 5. עוד 5. 10. ו-20. אותו דבר, צד שני. 20. זה 10, 5, 5. למען הסר ספק. פה. עשר ו-20. RFA, מוקדמות, איזה מש. ניפגש בגמר.